נו, הנה, הוא לידך, זה הרויז. הנה, אני מביא לך אותו. אבל אתה יכול לרדת אליו? באתי אליך. יש! אתה רוצה לזרוק לך גם את התיק דמויים לרצפה? נראה לי זה סגולה. כאילו, שמונה, כן, 900. וואלה, נרדם. תודה, נשמה. לברק, לברק. בוא תעלה רגע למעלה, נראה מה המצב שלו. קח את הרשת, תחזיר לי אותך. פוסטו רחוק, אתה כבר ראינו לברקים נופלים בסליים. מה? לך רחוק, אחי. זה ההוא שנראה לי עמד פה בהתחלה, אתה יודע? הכל טוב, אחי, הכל בסדר. תפוס רגע את החקאחיס? אין לי גריפר, אין לי כלום. תן לי שנייה את הגריפר, אני לא רוצה להתאכלך. יש לו קילו, אחי. יש לו קילו. יש לי משקל, אם אתה רוצה אחרי זה משקול. אבל יאללה, שם את זה.